כזה. אז בואו נסכם בנקודות. סיכום בנקודות לחלק י' ג' עמודים 1000-1000-י' שהוא מספר 7. נקודה ראשונה. הראש דרך אנפין מייצג את שורשי המוחין שבכל העולמות ובכל הפרצופים שיצאו מתחת אליו. נקודה שנייה. שורשי המוחין מחולקים לשלוש, שהם כנגד אב, סג ומה, ובהתאמה אב אבים היסוד וזעיר אנפין, ובהתאמה מם, למד וצדי, ובהתאמה מקיף גדול, מקיף קטן וגוף. תודה רבה. ג' תיקונים האלה מתקבלים מהחפ דעתיק, שהוא זה שמקשר אותנו לאין סוף. יוצא מכך שכדי להתחבר לאין סוף, שהיא השלמות הבלתי תלויה מצד עולם הצילות, חייב לחשוב רק כך, לפי השורשים הללו, וכל בחינה שרוצה להתקשר להצילות, חייבת לחשוב רק באופן הזה. ולכן התיקונים מתקבלים מאחפ של העתיק, שעליהם מלביש ראש דאריך. נקודה הבאה. מבחינת האוזן דעתיק, יוצאים מבחינת הגר גלגלתה, ומבחינת הזאת מוחה דאווירה. ומאחות אמפה, יוצא מוח הסתימה. נקודה הבאה. בחינות האלו מקבלים תיקונים גם מהחגת, שנמצא במקום האחפ. כאשר גלגלתא מקבל את התיקון מספירת החסד, ומוח הסתימה מספירת הגבורה, ומוחדי אווירה מבחינת התפארת. עד כאן היום, תודה רבה.